היי, הגעתם ל-Toys for You. היום נעשה ביקורת על שני פופים. אחד של המיניונס ואחד של איב מהסרט. איב וולי. בואו נתחיל עם איב. איב זה מספר 44 של דיזני. זה הציור שלה. זה כל הדמויות, זה לא ספציפי על הסרט. הנה בולי, הדמות השנייה. זה כאילו על כל דיזני, זה סדרה 4. אז כאילו כל שנה הם מוצאים סדרה חדשה שכלול בה כל מיני חיות. שטיגר, סרט של הפיראט, סינדרלה, המכשפה הרעה. וכולי, בוגי בוגי. וזה של פאנקו. בואו נפתח. נראה איך היא נראית. מי שעוד לא ראה את הסרט, כדאי שיראה. היא בעיקרון לא באה עם מעמד, כי היא יכולה לעמוד לבד. זאת איב היפה שלנו. אתם רואים כאן יש לה את הסימן של הצמח הירוק. יחסית לא כבדה. יפיופה. אני אוהבת להשאיר את הפופים שלי בקופסה, כי הקופסה זה גם סוג של אומנות. זהו, היא בעיקרון עומדת יפה בלי הקופסה. השני זה המיניון 168, קינג בוב, מלך בוב. זה מהסרט האחרון. כאן יש את הציור שלו. עוד ציור. ובסדרה הזאת יש 6 מיניונים. אדם הקדמון, הפיראט, הערפד. שזה האדם הקדמון, זה נודיסט. זה שהם בחורף, והמלך בוב. לדעתי המלך בוב הכי יפה. קינג בוב. בואו נפתח את זה. זה בובי שלנו, הוא גם בלי סטנד, הוא לא צריך, הוא עומד לבד. יחסית כבד יותר מאיב. לראה המשקפיים הענקיות שלו. הנה העיניים השחורות. בא עם גלימה. ועם כתר מהמם. עם חצי חיוך כזה. קיצר, הוא בא ממש חמודה. ממליצה בחום לקנות. אז את מי הכי הרבה אהבתם? אני אהבתי יותר את קינג בוב. יותר מיוחד, יותר צבעוני. יותר יפה. זה הכל היום. ביי, תירשמו לערוץ שלי.